היי, אני קלרית, אני בת 19 מאשדוד. את קרינה המקסימה אני הכרתי דרך אמא שלי. אמא שלי לקוחה קבועה כבר קרוב לעשור. תמיד קינאתי באמא שיוצאת כל כך זוהרת ומטופחת ויפה, ורק לא מזמן היא גילתה לי את הסוד שלה, קרינה, והתכשירים שלה. אז מאז שגיליתי, אני מטופלת אצל קרינה באופן קבוע. אני מקבלת יחס חם ואדיב, ואת הטיפול הכי מקצועי ומסור שאפשר לבקש, ותוצאות שאי אפשר כמובן להתווכח איתן, תוצאות מרשימות ביותר. קרינה גם מדואגת לי לערכה לבית, שכוללת קרם לחוט ותכשירים להסרת טיפור, ודברים שתפחו לי את האור בעצם בין טיפול לטיפול וישמרו את התוצאות. כמו כן, יש לי סוד קטן, מסכת הזהב של קרינה. כשאני רוצה ממש להשקיע ולפני אירוע חשוב, יש לי מסכת זהב, זה הסוד שלי. זה עושה את האור שלי פשוט זוהר והוליוודי. אז אני ממליצה לכם בחום, לכן, לבוא, לנסות, להתרשם. אתם לא תצטערו. על תוצאות כאלה אי אפשר להתווכח.